אז הגיעה לי חבילה מרוסלינה, יאללה בואו נפתח. לא זכרתי שהזמנתי כל כך הרבה דברים, בואו נראה איך הגיע. פתחתי את כל הקופסאות, תראו כמה תכשיטים. טוב, אז זה כל הטבעות שהזמנתי, תראו איזה מושלם זה הכל ביחד. טוב, תקשיבו, זה מושלם. אהבתי את זה כי זה עדין ואסתטי ברמות. נעלה, אני מתחילה ללכת ככה. שירו את הטבעות שלי. זאת שרשרת שרציתי מלא זמן של מטבע. טוב, אז שמתי אותה עם עוד שרשרת שוקר שהגיעה לי, ותראו איזה יפה זה ביחד. ותכשיט אחרון שרציתי מלא זמן זה עגילים, עדינים, קטנים, חישוקים. יאללה, בואו נשים אותם. ככה זה נראה מהמם, אהבתי ממש. דבר שהזמנתי, קצת תכשיטים קטנה והצבע שלה נדיר. טוב, תקשיבו שזה ממש טוב לשים פה את כל מה שהזמנתי, כי יש פה באמת גם מקום לטבעות, גם לעגילים, גם לשרשרות, זה מושלם. נראה לי שאני בכללי אשים פה את כל התכשיטים שלי. בקיצור, אני מכורה לתכשיטי כסף. באמת שלדעתי זו החנות המושלמת בשבילי. והמחירים שלהם טובים ברמות. אז באמת אפשר להזמין הרבה ושזה יראה ככה. לפי מה שראיתי באתר שלהם יש להם מבחר מטורף. ולא רק שהמחירים שלהם זולים, הפסקתי לכם קוד קופון של עוד 10